מנהג היה בישראל. אך עם ישראל מפוזר היה בכל רחבי תבל, ולא היו דומים מנהגיהם של יהודי פולין למנהגיהם של יהודי גרמניה, או מנהגיהם של יהודים אשכנזיים לאלה של יהודים ספרדיים. כן, לא היו דומות מסורות יהודי תימן לאלה של יהודי מרוקו, הודו וכיוצא בהם. עם קיבוץ הגלויות בישראל הובאו לארצנו מנהגים רבים שנהגו בתפוצות, ועמהם הכלים השייכים להם. מרביתם מוצגים כיום בבתי נכות בלבד, כשמאחורי כל מוצג מסתתר סיפור על עולם שהיה ואיננו עוד. מנהג היה אצל יהודי מזרח אירופה לתלות בחדר היולדת שיר המעלות, ובו פרק קכ"א מתהילים עם ציורים, סמלים ופסוקים נגד עין הרע ונגד לילית, זוגתו של השטן, העורבת לנפשו של הרך הנולד לפני ברית המילה. שכיח היום הוא מנהג הקרישמליינן, כלומר קריאת שמע ליד ערסו של תינוק בן זכר מפי ילדי החדר. המנהג היה נפוץ מאוד אצל יהודי פולין וליטא. תפילת הילדים באה לגרש את לילית וחד דילה, חבורת השדים שלה, וללמד את הרך הנולד כי יש אלוהים בשמיים. וכידוע, יש שכר לתפילת תינוקות של בית רבן. גם אצל יהודי המזרח וגם אצל יהודי מערב שמרו על שלום האם והתינוק הקמאות על צורותיהן השונות. המנהג של חיתולי ספר התורה היה נפוץ אצל יהודי גרמניה המערבית וכן ביהם ומארין, ולאחר השואה נעלם כמעט כליל. את החיתול שבו היה מחותל התינוק בשעת ברית המילה גזרה האם לשלוש או ארבע רצועות וחיברה אותן לרצועה ארוכה אחת. עליה רקמה או ציירה את שם הילד, שם אביו, תאריך הלידה ואת הברכה המסורתית: השם יגדלו לתורה, לחופה ולמעשים טובים, אמן סלע. כן נוספו לפעמים עוד ציור של מזל החודש שבו נולד הילד, תורה, חופה וסמלים אחרים. כשמלאו לילד שלוש שנים, הביאו אביו לבית הכנסת כדי שימסור בטקס מיוחד את האבנט לקשירת גלילי ספר תורה. וכשהגיע הבן למצוות, נתכבד בגלילה וקשר את ספר התורה בחיתול שנשמר שם מברית המילה שלו. אלפי חיתולי ספר תורה נשרפו בתקופת השואה יחד עם בתי הכנסת. כיום נמצאות רק דוגמאות מעטות מהם במוזיאונים. אחרי, המנהג לא נעלם כליל. הוא נתחדש אצל פליטים מגרמניה שהתיישבו בארגנטינה, וכן בארצנו, בקיבוץ חפץ חיים. זכר למסורת נאה של עדה מפוארת. Thank you.
לתורה, לחופה. שמלות חתונה לקנייה או להשאלה, הכל לפי האופנה האחרונה. אופנה זו היא בת מאות בשנים, פאר בגדי חתונה, נוסח יהודי תימן. בין שלל הצבעים העליזים של בגדי הקלה, משובצת בקישוט הראש שורה של חרוזים שחורים, זכר לחורבן בית המקדש. אם קשה למצוא את הבגד המסורתי בבית אמא, אפשר להשיגו בהשאלה. וידה המאומנת של שושנה בת תימן כבר תדאג לכך שכל פרט ופרט בלבוש זה יהיה במקומו. בצמידי הקלה משובצת צורת קבר, גם כאן זכר לחורבן ירושלים. ואם כי לא כל זוג תימני או בוחרי מוכן לשמור עוד על הלבוש המסורתי בחתונה, הרי מן הראוי לפחות להצטלם בבגדים המפוארים, למזכרת. לפני טקס החתונה חותמים על הכתובה. היום הכתובה היא על פי רוב טופס סטנדרטי מודפס, אך פעם הייתה הכתובה כתובה ממש. את אומנות הכתובה פיתחו במיוחד יהודי איטליה ושאר העדות הספרדיות. אומנים לציור ולאיור הוזמנו במיוחד כדי להכין כתובה מפוארת על נייר או על קלף. מנהגים רבים קשורים בטקס החתונה, והם שונים אצל יהודי אשכנז, יהודי ספרד, יהודי בוחרה, תימן וצפון אפריקה. לפי מנהג יהודי אשכנז, מסובבת הקלה את החתן תחת החופה 7 פעמים, ואילו המסורת הספרדית אינה יודעת את המנהג הזה. היום בישראל ובגרמניה לפני 100 שנה. על מותניהם של החתן והכלה סבלונות קטן, שרשרות, סבלונות של כסף, שנהגו לשלוח החתן והכלה זה לזו אחרי האירוסים. הם ענדו אותם תחת החופה, ומי שזכה, גם בחתונת הכסף וגם בחתונת הזהב. סבלונות מסוג אחר היו נהוגים אצל יהודי פולין. שם הייתה הכלה שולחת לחתן תיק לטלית ולתפילין, מפית לחלות של שבת, או כיס למצות מרוקם, מעשה ידיה להתפאר. ובאיטליה, תיבת כסף לשמירת התכשיטים, או מפתחות של ארונות הבית. טבעת קידושין. אך כאלה אפשר לראות היום רק במוזיאון, משום שענדו אותן הקלות רק לנוי, בטקס החתונה בלבד. באיטליה או בדרום גרמניה קיבלו את הטבעות האלה בהשאלה מראשי הקהילה עם איחולים לחיים טובים ולהקמת בית בישראל. כמובן חתונה בלי שבירת כוס, זכר לחורבן וגם כסימן למזל טוב. היום עוטפים את הכוס בנייר ו... רגע אחד! בתמונות עתיקות מארצות אשכנז נראית בחזית בית הכנסת אבן הנישואין.
לאחר שהחתן שתה מן הכוס, ניפץ אותה בזריקה אל מול אבן הנישואין. דוגמה יפה של אבן נישואין כזאת מצויה במוזיאון ישראל. ולפי מנהג אחר של היהודים הפורטוגזים והאיטלקים, נופצה הכוס על קערת כסף מיוחדת שהניחו לרגלי החתן. מזל טוב, בשבירת הכוס מסתיים החלק הרציני של הטקס ומתחילה השמחה. חלת החתונה עשויה 12 צמות לזכר 12 שבטי ישראל. אגב, המסורת היהודית בעיירות אירופה המזרחית ידעה צורות מיוחדות של חלות לשבתות, למועדים ולשמחות שונות. השנים חולפות, כלי הנגינה מתחלפים, אך הקלזמרים לעולם קיימים. אצל החסידים רוקדים הגברים לחוד והנשים לחוד. מנהג היה בישראל. מנהג כוחו כדין, אך אינו דין. הוא מוסיף טעם ורגש לדין היבש, מכניס חן ויופי לחיים האפורים. הוא נותן ביטוי לחוש האומנותי ולדמיון היוצר של העם, ומקשר דור אל דור בשרשרת של זהב.